יש יסוד גדול מאוד שכתוב הרבה בספרי החסידות, בספרי המוסר. הקדוש ברוך הוא שלח אותנו לעולם הזה. בעצם העובדה שבאנו לעולם הזה, כל אחד מאיתנו קיבל גם חבילה. מה החבילה? יצר הרע. לכל אחד מאיתנו יש יצר הרע, שהוא בא לידי ביטוי במעשים לא טובים, במידות לא טובות ובתאוות מיותרות של העולם הזה. צריך לדעת, עצם העובדה שאדם בא לעולם הזה, הוא קיבל את הדבר הזה. זה לכולנו, זה לא שאדם ידע, זה לא הוא באופן פרטי. לכל אחד יש את זה. אלא הקדוש ברוך הוא באמת לא בא בטענה ובתביעה עלינו, על עצם העובדה שיש לנו יצרה, שיש לנו מידות לא טובות, שיש לנו תאוות וכן הלאה. מה הטענה של הקדוש ברוך הוא עלינו? למה אתם לא עובדים על זה? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא בעצמו נתן לנו את זה, כדי שנעבוד על זה בעולם הזה. זה השליחות שלנו, זה התפקיד שלנו. האדם צריך להתעורר, וזה העניין של התשובה הפנימית. התשובה הפנימית זה שאדם יראה איפה אני נכשל במידות לא טובות, איפה אני נכשל בתאוות של העולם הזה, ולראות, לחפש עצות בספרים הקדושים, בדרך של רבנו, בשיחות חברים, בתפילות, איך אני יכול לתקן את זה. ברגע שאדם מנסה והולך בדרך של לתקן את זה, צריך לדעת, אין שום מידת הדין ואין שום תביעה כנגד האדם. התביעה כנגד האדם זה למה הוא לא מנסה לתקן את זה, לא למה יש לו את זה, כי לכל אחד מאיתנו יש. כמו שאמרנו, זה מתנות שקיבלנו, שבאנו לעולם הזה. הקדוש ברוך הוא לא בא אלינו בתביעה על מה שיש בתוכנו, כי הוא בעצמו נתן לנו את זה. התביעה, הדרישה של הקדוש ברוך הוא מאיתנו, תעבוד על הנקודות האלה, לשם כך שלחתי אותך לעולם. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.